שאתם רואים זה המסדרון במלון, לא צילמתי את הלובי. הגענו עכשיו. בוא, יניב, תפתח את החדר שיראו אותו, איך הוא נראה באופן אותנטי, לפני שאנחנו נחרב אותו. כן, אני ויניב באותו חדר, סלחו לנו. אנחנו החלטנו ש... טוב לנו אחד בחברת השני. הצ'קין היה פשוט, ידידותי אומרים שי טוקר, או פריסאפ שאומרים לך, טניס גרופ, יס. נותנים לך, כן, את הכרטיס של הדלת, תדליק את האור. יפה. יופי, שמה לנו אותות שלא חלילה נהיה רחוקים אחד מהשני. חדר קטן אחנאים, נוף של ה... יש פה פארק שאפשר לרוץ, לרכוב, יש מגבות, נוספת, יאללה, שנינו מול הטלוויזיה, איזה כיף. ג'קוזי, סתם. נכון, זה סבון. עכשיו, מה הדברים חשובים? המזג אוויר ממש בסדר, ממש ממש בסדר, אפילו הייתה שמש, וכשהייתי בחוץ אפילו לא הייתי צריך מעיל, אני לא יודע מה הטמפרטורה הייתה, אבל ממש ממש בסדר. יש, מי שלא יודע, יש ארוחת בוקר, שהיא מתחילת 6:30 עד 10 בבוקר, מגרשי הטניס זה 10 דקות מפה. רבע שעה הליכה. מה עוד? אנחנו די במרכז העיר, כאילו אפשר ללכת פה, ישר אתם תראו מי שצריך משהו. מה עוד? האמת עשינו כרטיס, אני צילמתי וידאו, אנחנו הגענו עם אוטובוס, שלוקח עד לסנדר, ומהסנדר לקחנו רכבת תחתית, כי סתם לא באנו לעשות מה שתיירים עושים ושוכנים אותם במחיר של מונית. אז יש כזה כרטיס של 24 שעות, שאפשר להשתמש בו גם לאוטובוס וגם לרכבת, רק שמהשדה תעופה לסנטר, למרכז העיר, צריך להיות כרטיס מיוחד, שזה כרטיס שאטל כזה. זה לא שאטל, זה אוטובוס, אבל זה כרטיס נפרד. לא משנה, מי שיצטרך, יש לו שאלות, כבר אנחנו יכולים לענות. שנינו עם מזמינים באינטרנט, יש פה אינטרנט במלון חופשי, מזינים מייל וזהו, נכון? אז יש פה וי-פיי חופשי, אני ואני ודפקנו ארוחה מטורפת, אני, במקדונלד, נחנקתי 40 שקלים, נחמד, אני פינטסטי על מקדונלד, זה לא מה שאני אוכל ביום יום, זהו, היום זה, אנחנו רצינו ללכת לשחק טניס, אבל היום זה, אז יש טניס היום, כי היום זה בעצם יום לציון המהפכה ש הפכו את הונגריה משלטון מלוכני לדמוקרטי, אז זהו, אז עכשיו, אז מה הוא אומר? שהם פתוחים עד 8 בערב, בסדר, אחות שנלך שחק. טוב, מי שיש לו שוב שאלות, נשמח לעזור כמובן. תגיד שלום יניב. שלום. היי.